בעדינות, ברכות, לא יפה גלוי פופק, לא פראות, לא פראות, שפתיים שלך כמו קרוקודיל. איי! איי! מה זה? אני חולם חלום? אדוני ישמור. מה? זה לא חלום, זה שד. שד בא לקחת אותי. הצילו! הצילו! גברת דוברובסקי! אדון קובה! בובלה, אני נשרף! גרימו! הצילו! אין אף אחד בעולם להציל אותי! אני אמות! אדון שד, אני מבקש, אני בן אדם חולה, אני צריך לקחת כדורים מהמטבח. אני תכף חוזר, אל תדאג. הצילו! הצילו! שד בא לקחת אותי, הצילו! הצילו! אדון קובה! אדון קובה! מה קרה? השתגעת? אדון קובה, אני מת. באו לקחת אותי שד רודף אחריי. מה אתה מבלבל במוח? תציל אותי, אדון קובה, הוא יהרוג אותי. מי שיהרוג אותך זה אני ימק בשיגנר! אין לך רחמניות. ימק! אני שמירה, אני דייר מוגן בו. ימק! אני אציל אותי. שיגנר. הצילו! מי שומע אותי? הצילו! שכנים שד בא לקחת אותי, הצילו! אוי ואבוי, אני אמות. לא כמובן, רק בן 40, כל כך צעיר. למי אין יש שיניים זהב שלי? אדון שד, אני מבקש סליחה. אני אעשה ספונג'ה בבית שלך. אני אחפש גרביים שלך, אדון שד. לא, לא. אני מבקש בקשה אחרונה. אל תהרוג אותי, אדון שד. מה זה? צא מכאן, רוצח! אתה לא מתבייש עם אישה בגילי? מה זה? אני בגן עדן? בכלל לא כאב למות. בוא בלגמת פה מותק. אדוני ישמור.